ממלכת ירושלים הקדומה. מלכותך? הממלכה צריכה מלכה. חייו של המלך שלמה. וואו. עומדים להשתנות. חתיכת מכה בשביל בת. אם תוכיח שאתה חכם מכל אדם כמו שאומרים, אז אולי. כדי לכבוש את ליבה של מלכת שבא, שלמה המלך יוצא למסע להוכיח את אומץ ליבו. חזור מיד השמדי! לא תודה! זה קצת לחץ לי בכתפיי! איך? יש לו רגלי תרנגולת! הצטרפו לשלמה ולחבריו הנאמנים. אתה בא איתי! אפלת על הראש, תגיד לי! להרפתקה נועזת ובלתי משכחת. התחת הנחמד שלי. הכל בסדר. על פי אגדות חיים נחמן ביאליק. ירושלים הייתה תמיד מסובכת. בדיבוב של עודד מנשה. אני אמיץ לא פחות מאבא שלי. עדן הראל. תראה לך שאני עוזבת אותך לבד? חנה לאסלו. אין לך זמן להסתכל על נשים. השנאה תובס רק על ידי הצבא שלי. הולך להיות כאן קרב רציני. אגדת המלך שלמה, בקרוב בקולנוע. זה כל כך רומנטי.